皆さんこんにちは、イダです。よろしくお願いします。פתיחת קופסה של קריסטל בוקס. אני חושב שזו קופסה ממש מגניבה, כי זה שילוב של מוצרים קוסמטיים של קוריאנים ויפנים וגם נשנוש. אז בוא נתחיל. לקופסה קוראים קריסטל בוקס, והיא מגיעה עם נייר כזה, אתפס פשוט, ומסברים על כל המוצרים. אבל אם אתם רוצים לדעת יותר בבירור, יש להם כרטיס קטן כזה, פה כתוב קריסטל בוקס, ופה יש להם את ה-QR קוד שלהם, שאתם צריכים את האפליקציה הזאת לקרוא את ה-QR קוד, שלדעת על כל המוצרים ואת כל הפרטים שאתם צריכים לדעת. אז זה מה שאני אעשה עכשיו. אוקיי, לקח לי רגע, וזה לקח אותי לאופציית פה, אז בואו נחץ על החודש אפריל, זה של הקופסה הזאת. וממה שהבנתי, החברה הזאת די חדשה, אבל אני חושבת שהשילוב של נשנוש וגם קוסמטיקה וגם כל מיני אקססוריס פשוט נהדר. אוקיי, אז בואו נתחיל אחד אחד. בואו נתחיל מהנשנוש, כי זה הדבר הראשון שאני רואה. הנה החטיף, וכן, רק שתדעו, זה נשלח לארץ ולכל העולם. בואו נפתח. אז זה, מחברתו הטו, קרמל קורן בטעם קינאקו. בואו נראה אם כתוב משהו מעניין. כן, בדיוק, black sugar and kinako soy flavor. אז החברה הזאת היא מאוד פופולרית ביפן, ויש את החטיף תירס הזה בכל מקום. הוא מזכיר טעם של במבה מתוקה, זה מה שמזכיר לי, וזה נראה ככה. הנה במבה מתוקה כזאת בצורת C. זה די נחמד, אני מכירה את הטעם של הקינאקו. יש מצב שלכמה אנשים יהיה קצת קשה להבין מה זה הטעם הזה, אבל בעקרון זה טעים, זה מתוק. אז הנה כל הפרטים הבפנים. אז הדבר הראשון שאני רואה, אקססוריז, קיבלתי קשת. קשת חמודה, ואני אפתח אותה. עם פנימנים כאלה בצד, אז אני אשים את זה ככה. אני מסתכלת על הצד, שתראו איך זה נראה. מה יפה בצד הזה? בצד הזה. יפה, אהבתי, נורא חמוד עליי, לא? יפה. הדבר הבא, משהו גדול. אני יודעת מה זה, זה מגבת. תכף אני אראה לכם. אז זה מגבת קטנה וחמודה בעיצוב של כאילו סיילר כזה, מלאך, ופשוט אתה עולה את זה וזה נראה חמודי כזה, ואתה יכול לנגב את הידיים שלך על זה. כן, תנגבו ידיים על השמלה. די, איזה מתוק. אז מביאים גם פרטים לבית, אז זה גם נשנוש, גם אקססוריס וגם משהו לבית. נהדר, וואו, אני חושבת שזה מקסים. תראו את זה. אז הדבר הבא שקיבלתי זה סבון פנים מחברה יפנית. אני תמיד רואה את זה בבתי מרקחת, אבל אף פעם לא קניתי, לא יצא לי הזדמנות. ויש בשלוש צבעים, יש בירוק, צהוב וורוד. אני קיבלתי את הוורוד, שהוורוד הוא לתת לחוט, נהדר. והצהוב הוא בשביל להוריד את התאים המתים, והירוק זה להוריד את הנקודות השחורות. ממש נחמד, קיבלתי את הלחות, אני חושבת שזה נהדר. אז בוא נריח את זה קצת, בוא נסניף את המוצר, סניף סניף סניף. הצלחתי לפתוח את זה! אז בוא נריח. איזה ריח חזק, לא מבוסם, שזה סימן טוב. אין יותר מדי קרמיקל, וזה קרם לבן כזה. אז סבון פנים, אתה פשוט מורח על הפנים, שוטף עם סבון ומים, וזהו. אני אראה לכם באינסטגרם ואני אכתוב שמה מה אני חושבת על המוצר הזה, אז אל תשכחו לעקוב אחריי שמה. אוקיי, אחרי זה קיבלתי מסכות לפנים, שזה נהדר. אני רואה את המסכות האלה במיוחד, הם ממש מתחילים להיות פופולריים בצורת פנים של חיות, שאני חושבת שזה חמוד. אז כל המסכות האלה הן חברות קוריאניות. אז יש לי פה Animal Panda Whitening Mask. יש לי פה צ'לדוק מאסק עם פרחים של אומה פלאור פאק. אז שמים את זה בין 10-15 דקות על הפנים, וזה אמור כאילו לתת לחות ודברים הטובים האלה. אז מסכות פנים אני תמיד אוהבת, וזה נהדר שהביאו לי כמה. ועכשיו הביאו לי פיג נוז. איזה חמודי. הביאו לי לאף להוריד את הנקודות השחורות. אז יש כאילו סט, לא סט, שלבים.
1, 2, 3 בטר כנראה מסבירים לכם איך לשים את זה כי אין אנגלית מאחורה, זה חברה קוריאנית אז אין אנגלית מחברת הוליקה הוליקה פיג נוס קלין קליר, לא קלין, קליר נחמד אז מכל שלב קודם מורדים את הלכלוך מהפנים פנים נקיות כמובן, שמים את זה השלב הראשון, מחכים בין ל-15 ל-20 דקות, מורדים, אחרי זה עושים את השלב הבא. אז תבררו במיוחד באינטרנט איך להשתמש בזה. אני תמיד ראיתי את זה בחנויות הקוריאניות, ואף פעם לא ציפיתי לקנות את זה, כי אני משתמשת בדברים אחרים שיש פה ביפן, אבל נהדר, ייי. אחרון חביב, שזה זה, אני תמיד רואה את זה פה ביפן, ואין לי מושג מה זה. אז Beauty Clear Powder, זה אמור להיות אבקה, זה אשכרה אבקה בתוך המיכלים הקטנים האלה. בוא נראה מה אומרים על זה ביותר. זה אמור להיות כאילו מנקה פנים בצורת אבקה. קוראים לזה קנבו סוויסאי? Beauty Clear Powder. אז מנקה נקביות, מנקה את התאים המתים. אני כבר מצפה לנסות את זה, כי אף פעם לא קניתי, כי תמיד נראה לי מסובך. עכשיו יש לי הוראות פה באנגלית, אז אני ממש רוצה לנסות את זה. כמובן, תעקבו אחרי באינסטגרם, תדעו יותר פרטים מה אני חושבת על זה, אם זה באמת עובד או לא. אז בעיקרון זהו, זה כל הקופסה. קיבלתי חטיף יפני, קיבלתי סבון פנים, שזה נהדר, קיבלתי סט שלם של מסיר נקביות, שזה ממש חמוד, שאני ממש אוהבת את המוצרים הקוריאנים של המסכות וכל זה, גם היפנים נהדר. קיבלתי את שני סוגים מסכות פנים, אחד מלבין, whitening, או מבהיר יותר נכון, ואחד יותר ללחות, ואת האבקות הקטנות האלה. אני ממש מסתקרנת לנסות את זה במיוחד, כי אני תמיד רואה את זה פה, ואין לי מושג מה זה, אז אני מעדיפה לא לקנות, כי אני לא יודעת איך להשתמש בזה. ובעיקרון אני חושבת שהקופסה, Crystal Box, שילוב נהדר, גם חטיף, גם אקססוריס, גם משהו לבית שימושי. מביאים לכם מסכות פנים, הביאו לי מוצר אחד יפני ושלוש מוצרים קוריאנים, ופספסתי עוד משהו. ואם אתם רוצים לדעת מידע על זה, יש לכם, רק תורידו את האפליקציה של ה-QR code scanner, שככה תוכלו להיכנס לאתר. או פשוט תיכנסו לאתר שלהם ותבררו על כל הפרטים. אז ממש הבנתי, הקופסה הזאת היא די חדשה, רק יצאו שני חודשים, וראיתי את הקופסה הקודמת, והיא נראית מה זה מדהימה, אז אולי זה יהיה טוב. ומה שהכי חשוב, זה נשלח לארץ, מי שלא יודע, ובאמת חברים, תודה רבה שצפיתם. אם נהניתם מפתיחת הקופסה הזאת, אל תשכחו להירשם ולראות עוד סרטונים כאלה. ורוצים לשמור איתי קשר, בוודאי, הכל אפשרי, כל הכישורים פה לבטה. זהו, ג'נה. הנה האתר שלהם, vegancuts.com. זה כל הסושיאל מדיה שלהם, רשתות החברתיות. אני תמיד מראה לכם את הרשתות החברתיות של החברות שאני פותחת, כי גם הם עושים הגרלות.